שואלים אותי מה יקרה אם אני אשאר קר אחרי המקלחת הקרה. קודם כל, תפחיתו את המשך זמן שאתם נמצאים תחת המקלחת הקרה. תתחילו ב-15 שניות, ולאט לאט תגבירו ותגדילו את משך הזמן שאתם נמצאים מתחת למקלחת הקרה. תתחילו ב-15 שניות, ולאט לאט עם מקלחת למקלחת, תגבירו את משך הזמן מתחת למקלחת הקרה. תרגילו את הגוף לחשיפה לקור, בדיוק כמו שאתם מרגילים את הגוף למשקלים יותר גבוהים באימון. הגוף שלכם יתחיל פשוט להתחמם יותר מהר מפעם לפעם ויפתח איזושהי סיבולת לקור של מקלחת הקרה. ניתן גם לפני הכניסה למקלחת הקרה לעשות כמה תרגילי נשימות שהצגתי בעבר בשביל להיכנס לפוקוס ולריכוז על מנת להכין את הגוף לכניסה למקלחת הקרה. בנוסף לכך, תרגילי הנשימה ישמרו על המוטיבציה שלכם להמשיך ולהיכנס למקלחת הקרה. ולבסוף, אם עדיין קר לכם אחרי המקלחת הקרה, אתם יכולים להשתמש בשיטת עמידת הסוס שהצגתי בסרטונים האחרונים בשביל לשמור על החום של הגוף ולהחזיר אותו לאור.